רבוש אומר, לכן אנחנו בגלות, כשכל הדורות הגדילו את הצדיקים יותר מדי, הכל בגלל שלא רצו ללכת בדרכם. נכון שהצדיק הוא גדול, הצדיק הוא אש, אבל הצדיקים הם מדריכים שאחריהם אנחנו יכולים ללכת. הצדיקים סלו לנו שביל, את השביל הצער שלהם, בכדי שאנחנו נלך בו. והם אומרים לנו, אם אין לך מרחב ללכת בו, את יכול ללכת איתי, ואל תבהל, אומר הצדיק, גם אני הייתי טיפסיכה כמו יכול, גם אני עברתי את השביל הצער, אבל הקליפה נותנת לנו סיפוק כל כך, ששווה לנו לסבול את הכאב של המוות, מוכנים לריב עם החבר ועם כולם עד מוות ולהרוג אחד את השני, ולא מסכימים לוותר אף רגע אחד, אף מחשבה אחת. ובלבנו אומר, הכנעה, שפלות, ויתור, שייכת רק לאנשים צדיקים, כמו דוד המלך ורשב"י. אבל האמת הוא, דוד המלך ורשב"י ציבו שנדבר אוידויסם, נעסוק בהם, כי מהם ניקח לעבדת השם, להוידס צ'יבה לרבן, גם אנחנו יכולים לחזור, אין דבר עבוד, אף פעם לא עבוד, גם בנשימה האחרונה, אבל עכשיו הוא הנשימה האחרונה, מחר זה אשליה. רבוש היה אומר שרבשים ברכוי סבל 12 שנה במערה, שזם גבין זויר, היה לו מער שם, אבל פינם זויר, עוד תגמח זוהר.